אם סכנת האופניים החשמליים לא הספיקה כדי להוכיח, להדגיש את הסכנה הגלומה בכלי רכב חשמליים ממונעים, אז עכשיו מגיעה לארץ הסכנה הבאה. במקום שני גלגלים יש ארבעה, במקום כידון יש הגה של ממש. אין צורך ברישיון נהיגה למכוניות החשמליות, אין ביטוח ואין לוחית רישוי, אבל בהחלט יש יכולת להגיע למהירות של עד 50 קילומטרים בשעה. הנה הכתבה של נועה בורשטיין, חדד וליאור קיינן. אין צורך לשפשף את העיניים, אתם רואים מצוין. הכלי המוזר הזה יכול לנסוע על כביש עירוני כמו כל מכונית. סגן יש לו גם. כולם יש לו. מורידה את האמברקס, זה ממש ממש כרכב. יש מזגן, אפשר להאזין למוזיקה בזמן הנסיעה, בפנים יש שלל כפתורים ואפילו הגה. ההבדל הכמעט יחיד בינו לבין מכונית פרטית, מדובר בכלי חשמלי, הגדרה שפותרת לגמרי מרישיון נהיגה ורישוי מכל סוג. אין לו לוחית רישוי. יש לך רישיון, לא? כן, אבל אם נגיד אין לי... לא צריך. גם אח שלי בן 16 יכול לנסוע. מגיל 16. אבל אם נגיד אני לוקח אותי ארבע אנשים, לא צריך ביטוח בכלל? כן, במהירות שיכולה להגיע ל-50 קילומטרים בשעה, כשמאחורי ההגה יכול לשבת עבריין תנועה שרישיונו נשלל או קטין לדוגמה, אפשר לצאת לכביש, ומה יקרה אם יעצור אתכם שוטר? חוק ההגה במדינת ישראל אומר שרכב טיפולי אמור לנוע בשטחים טיפוליים. קיבוץ, מפעמים, בתי חולים, אבל היות ואין לו לוחית רישוי, אף רשות לא יודעת איך לאכוף את זה, ואז לא אוכפים. עדיין עוד לא השלמנו את הטיפול, גם המשפטי וגם האכיפה, כנגד אופניים וקורקינטים חשמליים, והנה אנחנו רואים כבר תופעה של כלים חשמליים שהם הרבה יותר גדולים, הרבה יותר מסוכנים. באתר החברה אפשר למצוא מגוון דגמים חשמליים, ממכוניות קטנות ועד קטנועים. זה יותר ויותר אופניים חשמליים, זה קבוצה לסוף. ובינתיים יש כבר לקוחות מרוצים. יש לך רישיון? לא, בלי רישיון. ואין בעיה עם זה בכלל? אין בעיה.